הגענו לקראת התורה המופלאה של יום התרועה, יום הזיכרון, שאנחנו קוראים לו ראש השנה. בתורה ראש השנה זה תקופה ולא יום. כן? יום שאנחנו קוראים לו ראש השנה הוא יום ראש החודש של ראשית השנה. ואדוני פקד את שרה כאשר אמר, ויעש אדוני לשרה כאשר דיבר. גם פקד וגם עשה. כן? גם פקד וגם עשה. יש פה משהו מיוחד. פקידה, שזה זה הדין, וגם המעשה, היינו ההיריון, ההיריון והלידה. כאשר אמר, כאשר דיבר, זה כמובן מתקשר עם שרה באוהל, בהכנסת האורחים, וזה שם המפורש. ותהר ותלד שרה לאברהם בן לזקוניו למועד אשר דיבר אותו אלוהים, שזה למועד הזה כעת חיה, כן, שזה בברית המילה, שאלוהים אמר לאברהם בשם אלוהים את הדבר הזה. זאת אומרת, יש פה התייחסות לשתי ההבטחות, ההבטחה לאברהם כשמצד עצמו באה בברית המילה, כי ברית המילה מייצב את המשפחה, ושם בפרק י' זין אמר לו, ויאמר אלוהים אל אברהם, שרה אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן וברכתי, והייתה לגויים מלכי עמים ממנה יהיו. ואברהם הגיב כאשר הגיב, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק, והקים אותי את בריתי איתו לברית עולם לזרוע אחריו. והסברנו את ההבדל בין ברית המילה של יצחק, שהוא הראשון בעולם לשמונת ימים, שזה חלק מהלידה. כשישמעאל בן 13 שנה, ואימו ממצרים, ודברים כאלה היו מקובלים במצרים, בריתות כאלה של אחווה, של חבורה, בגיל התבגרות. יצחק הוא השונה מכולם, הוא המיוחד. אז כאשר דיבר אותו אלוהים, מתייחס לברית המילה. אבל למועד הזה, כעת חיה, המילה למועד, מופיעה בשם השם בהכנסת האורחים. אבל יש לנו פעם אחת ברית המילה לאברהם, ופעם שנייה, בהכנסת האורחים לשרה, במיוחד לשרה. כי בברית המילה אין דיבור עם שרה, וגם הדיבור הוא רק עם אברהם. אז הנה השילוב שלהם, והשם פקד את שרה כאשר אמר, וגם למועד אשר דיבר אותו אלוהים. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה יצחק. מה זה הפסוק הזה? מה זה הפסוק הזה? ויקרא אברהם את שם בנו יצחק. כאשר אמר לו אלוהים, נכון? וקראת את שמו יצחק. ושרה צחקה בקרבה. לא שמישהו יכול היה לראות שהיא צוחקת. אל תטעו. בקרבה. ובכל זאת, היפלא מהשם דבר, לא צחקתי, כן, כי צחקת. אז יש יצחק של אברהם ויש יצחק של שרה. עכשיו שימו לב.
ויקרא אברהם את שם בנו, הנולד לו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. שרה קראה לו יצחק כבר בלידה. אברהם קרא לו יצחק במילה. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו אשר ילדה לו שרה, וכבר קראה לו יצחק, וימול אברהם את יצחק בנו בן 8 ימים כאשר ציווה אותו אלוהים. איך אני, על סמך מה אני אומר ששרה קראה לו יצחק בלידה? את הצחוק ואת לא צחקתי ולא כי צחקת, זה ודאי זוכרת, זה לא... זה לא דבר שאפשר לשכוח אותו. ואימהות קראו לילדים שלהם שמות בלידה. איך אני יודע? מבני יעקב. מבני יעקב, מי קרא שמות? לאה. ואחר כך רחל. אימהות קראו שמות בלידה. כן, מה היה מיוחד בלוי? אתה הפעם ילווה אישי אליי כי ילדתי לו שלושה בנים. סוף סוף באת, סוף סוף אתה כאן. יעקב, אתה לא בשדה, אתה פה. אתה הפעם ילווה אישי אליי כי ילדתי לו שלושה בנים. לכבוד השלישי, באת מהשדה, יפה, תודה רבה, נקרא לו לוי. מה קרה כשאימא לא הייתה מסוגלת לקרוא שם בלידה? תזכרו בזה בשבועות? ותקראנה לו השכנות שם לאמור, נכון? כולן מסביב. הלידה הייתה קריאת שם. איך קרה שהשמות אצלנו עברו לברית המילה? בגלל יצחק. כן, יצחק קשור גם לצחוק של אברהם וגם לצחוק של שרה, גם למילה וגם להכנסת האורחים, גם לשם אלוהים וגם לשם הוויה. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו אשר ילדה לו שרה, וכבר קראה לו יצחק, וימול אברהם את יצחק בנו בן 8 ימים כאשר דיבר, כאשר ציווה אותו אלוהים. ומשכן ואילך, מילה לשמונה ימים, וקריאת השם הפכה חלק של ברית המילה, נכון? המנהג שאימהות קוראות שם בלידה נעלם ואיננו. הוא היה, זה ברור מפרשת ויצא. אבל הוא נעלם. ומה שנשאר זה קריאת השם כחלק מהמילה, כי זאת קריאת השם של אברהם. כי מכוח ברית המילה וכחלק ממנה נצטווה על מילת שמונה ימים ויצחק הוא הראשון, ועל קריאת, וכשהוא צחק אז נקבע השם יצחק. וזה ששרה כבר קראה לו יצחק מהצחוק שלה בלידה באופן טבעי כמנהג הנהוג, זה כלול פה בתוך. ואז קריאת השם שנקבעה לדורות היא במילה. ואם זאת נקבה ואין מילה, סוגריים, ברית הדמים של ילדה היא בברית, אם זאת ברית דמים זה כאשר היא מתחתנת בבתוליה, ואז ברית המילה שלו קורטת את ברית הדמים שלה. זה מה שנקרא חתונה.
חתן דמים, חתן, חתונה. נכון שציפורה קוראת למילת הילד חתן דמים, חתונה, זה ברית דמים. ברית הדמים של האישה היא לא בלידה, אלא בנישואיה, אם היא בתולה. ויש לזה משמעות עצומה בטבע, ועם הרבה השלכות הלכתיות, אנחנו לא מסתכלים בכיוון, כלומר, לא, אנחנו לא שואלים יותר מדי שאלות, וכן בתולה, לא בתולה, מי יודע, אף אחד, טוב של אף אחד לא יודע. ברוך השם, שלא מתעסקים בזה, אבל הוא והיא יודעים. אז זה היה בסוגריים בגלל חתונה והמשמעות של חתונה. גם בערבית חתנה זה המילה. זאת אומרת, זה ברית הדמים. אבל נחזור עכשיו לברית המילה של הבן, יצחק הוא הראשון בעולם. ועם קריאת השם, איך מסבירים שכבר שרה קראה לו בשם, אבל קריאת השם העיקרית היא של אברהם במילה, כאשר ציווה אותו, אז הפסוק הזה המוזר מסביר את זה. ויקרא אברהם את שם בנו, הנולד לו אשר ילדה לו שרה יצחק. שזה כולל בתוכו את קריאת השם שלה בלידה, כפי שהיה מקובל ונהוג ובהיגיון הטבעי. ואברהם בן מאת שנה בהיוולד לו את יצחק בנו. ואברהם בן מאת שנה בהיוולד לו את יצחק בנו. שזה הצחוק הגדול. אבל עכשיו בא הצחוק שלה. והתורה משלימה את מה שהיא אמרה, היא לא חיכתה למילה בשביל לומר את זה. ותאמר שרה צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי, בשם אלוהים דווקא היא אומרת. ותאמר מי מילל לאברהם, איני כוונים שרה, כי ילדתי ואין לי זקונה, והיא אומרת שני דברים. צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ולכן יצחק, כלומר, אם זה נמשך את התמיהה שלה, התמיהה שלה מן האוהל. אבל דווקא בשם אלוהים היא אומרת את זה. כי שם אלוהים הוא שם כללי, וכל השומע יצחק לי, מי יודע, שם הוויה זה שם פרטי, שם המפורש זה שם פרטי, זה שם של יחס אישי, כל השומע, כל השומע מבקש את שם אלוהים. ודבר שני, מי מילל לאברהם, מי מילל. כן, מילים ומילה. הפה מוציא מילים, איבר ההולדה מוציא זרעים. החיים, יש קשר בין ההולדה, הזרע של ההולדה והמילים היוצאות מהפה, מי מילל לאברהם, העניק אבנים שרה, כי ילדתי ואין לי זקוניו, כשהיא לא מדברת על הפלא הגדול ביותר, זה כן מדברת, כל השומע יצחק לי, כן מה, אני בת 90, מה פתאום, כל השומע יצחק לי, אבל גם לאברהם, ויכול להיות שמי מילל לאברהם העניק אבנים שרה כי ילדתי ואין לי זקוניו, כבר נאמר בשלב המילה, מי מילל במילה, משחק מילים, כי היא אומרת שני דברים, כל השומע יצחק לי, אחד, והעניק אבנים שרה, שניים. ויגדל הילד ויגמל. מהו, בן שנתיים? כך היה מקובל, פחות או יותר. האם היה לקוח להעניק כמו, כאילו הייתה צעירה? להבנתנו את הפלא ואת הנס, כן. ויגדל הילד ויגמל. כלומר, הוא לא הפסיק לנוק בהיותו בין כמה חודשים.
ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. כן, נגמר עיני כוונים שרה, אולי אז, באיזשהו שלב, מהברית עד הגמילה, עיני כוונים שרה. זה הנס הגדול של הולדת יצחק. וכאמור, הוא קשור גם לברית המילה בשם אלוהים, וגם להכנסת האורחים האישית, האינטימית, בשם המפורש. ויש פה שילוב ברור של שני המובנים של השם יצחק, דרך אברהם ודרך שרה, דרך ברית המילה והמעצבת את משפחת האבות, ומכאן והלאה מילה לשמונה ימים כחלק מהלידה, אצל יצחק וזרו, וגם להכנסת האורחים ולקשר המיוחד עם שם המפורש, דרך הצחוק שבאוהל. עד כאן ניסינו להסביר את הדברים המופלאים האלה, באמת נאמרו בקיצור נמרץ, אפשר לכתוב על זה ספר שירים שלם. אני חושב שאם תאספו את כל מה שנכתב על הולדת יצחק, אני חושב שבאמת אפשר לאסוף ספר שלם. אז זה הפלא, הנס הגדול שקרה. למה קוראים את זה ביום הדין של ראשית השנה? בגלל פקד. יש זכירה ופקידה, הן מקבילות. נכון? זיכרוננו ופקדוננו, אמרנו עכשיו בראש חודש. יש זיכרון ויש פיקדון, יש ביניהם איזה גוון מסוים, אבל פקד את שרה, זה זכירת הברית, זה הדבר שאנחנו קוראים כל שנה ביום הדין, כפקידה לטובה בדרך המופלאה הזאת. ועכשיו בלי הפסק פרשייה, ותרס שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם, מצחק. נכון יצחק? מצחק. אני צריך לומר עוד משהו לפני כן. כבר נאמר, כשנאמר לאברהם וקראת את שמו יצחק, ולישמעאל שמעתיך, לו ישמעאל יחיה לפניך. קראת את שמו יצחק, ולישמעאל שמעתיך. למה ישמעאל ויצחק ולא יצחק אל? אם אנחנו נמצא אחר כך צוריאל ועוד ועוד שמות כאלה, למה יעקב הוא יעקב ולא יעקב אל? למה יצחק הוא יצחק ולא יצחק אל? לא צריך לצפות למשהו דומה. ישמע אל, יצחק אל, יעקב אל, הגיוני, לא? יש חוקרי מקרא שברור להם שיצחק זה, מישהו הוציא החוצה, שזה היה יצחק אל ויעקב אל, וברור זה צריך להיות מה, יצחק אל זה ישמח, וישמח האל ב... בילד המופלא הזה, ויעקב אל זה ישמור אל את כל עקבות דרכיו, נו מה, מתבקש. אני חושב שזה אחד הדברים, אחת הצעקות הגדולות כאן בתורה. ישמעאל נקרא כמקובל
ישמעאל, אבל לא יצחק ויעקב. כי הפרשנויות בעולם לאל היו פרשנויות שרובן אליליות או גולשות לאלילות, ואברהם יוצא משם. אברהם, אברהם ושרה היא שרה ויצחק ויעקב. ושימו לב שהזעקה הזאת בולטת גם היא בפרשת ויצא בהולדת בני יעקב, כשהיא קוראת לו ותר לאה ותלד בן ותקרא שמו ראובן, כי אמרה כי ראה השם באוניי, ראה השם באוניי, אז למה לא ראייה? או לפחות ראואל, אל רואי, אנחנו נמצא שמות כאלה אחר כך. ראובן כי אמרה כי ראה השם באוניי. נער השם כי שנואה לאה ויפתח את רחמה. ותער עוד ותלד בן ותומר כי שמע השם כי שנואה אנוכי ויתן לי גם את זה. ותקרא שמו שמעון. מה עם שמעיה? מה? זה כל כך מתבקש, זה כל כך צועק. לוי. הפעם עודה את השם יהודה, רמוז שם השם ביהודה, אבל לא יותר מרמוז, אין משהו, זה לא מפורש. דנני אלוהים וגם שמע בקולי ויתן לי בן על כן קראה שמו דן. מה עם דניאל? למה לא דניאל? נפתלי, נפתולי אלוהים, נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי. אבל נפתלי יהיה בלי כינוי תיאופורי, מה שהם קוראים. כן, השם המוצמד, כן, ברוך השם שקראו לי יואל, אז אני מחובר לשני השמות. בתוך השם שלי, אבל למה האימהות של השבטים? נשות יעקב נמנעות מזה. בא גד ותקרא את שמו גד, מה עם גדיאל, אשר, אשריאל, אשריאל, למה לא? יששכר, זבולון, דינה. אסף אלוהים את חרפתי, ותקרא את שמו יוסף לאמור, יוסף השם לי בן אחר. למה לא יוסיפיה? אלי אסף. האחרון יהיה בנימין. זאת אומרת, בשמות השבטים הייתה במשפחת אברהם הקפדה יתרה. לא בישמעאל. ישמעאל הוא בן אישה מצרית והיא שפחה והיא הוא לא ברצף הזרע שהשם הבטיח לאברהם ברמה העליונה ביותר, הוא לישמעאל שמעתיך, ברכתי אותו והכל, אבל לא קראו לו ישמע, אבל כן קראו ליצחק ויעקב בשמות האלה בלי כינוי תיאופורי. ואחר כך, כן, זה לא יחזיק הרבה זמן, בירידה למצרים כבר יש לנו שמות מקובלים, לא כולם, כן, חנוך ופלו וחצרון וחרמי אין, ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ויחין וצוחר ושאול בן הכנענית, אז יש ימואל. גרשון קט ומררי אין. ער ועונן, שאלה, פרץ, זרח, אין.
חצרון, חמול, תולה ופובה, יובש, אמרון, סרב ואלון ויח לאל. ציפיון וחגי, שוני ועצבון, עירי וערודי והרעילי, ימנה, ישבה, ישבי, בריאה וסרח, חבר ומלכי אל. אז כבר מפיעים כמה שמות אופוריים, קצת, נכנסים. מנשה, אפרים, לא, בלה ובכר ואשבל, גירה ונאמן, יחי וראש, מופים וחופים וארד, אין, חושים, יחצה אל וגוני ויצר ושילם. אז יש אחדים מעטים שנכנסים, ובספר במדבר, בשמות הנשיאים, כבר אנחנו נמצא שמות מכובדים, כמו לראובן אליצור בן שדיור, גם אליצור וגם שדיור, שלומיאל בן צורי שדאי לשמעון. אצל יהודה נחשון בן עמינדב עוד בלי כינוי כזה, נתנאל בן צואר לישכר, אליאב בן חילון לזבולון, אלי שמע בן עמיהוד לאפרים, גם ליאל בן פדצור צור, אבידן בן גדעוני, בלי אחי עזר בן עמישדאי, עמישדאי זה תיאופורי, פגעיאל בן אוכרן, אליסף בן דאואל, אני מעדיף לא להזכיר את שמו של נשיא נפתלי, כי זה איזשהו אות על השפעה מצרית יותר מדי חריפה. אמרתי לכם איך קראו לאליל המצרי הראשי. זה באמת מדהים שהתורה מעידה על השפעה מצרית כל כך קשה דווקא בנפתלי. מה קרה כאן? אז אני חושב כך, משפחת אברהם ראתה את השליחות העליונה שלה בהתרחקות מעבודת האלילים והשפעותיה. והשמות התיאופוריים מחברים עם המובנים המקובלים. כמו שאכן קרה בנשיא נפתלי ויציאת מצרים, אחרי מצרים, והשפעה מצרית כזאת ואחרת. במשפחת האבות יש אברהם ושרה, אברהם ושרה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה ורחל, בלהה וזלפה, יש אימנעות ברורה משמות תיאופורים. ככל שהמשפחה גדלה, המשמעויות של השמות כבר נתפסים בתוך המשפחה ופחות בחוץ. יש השפעה חיצונית, כמו שאמרתי, במקרה ההוא, אבל אפשר כבר לחזור ולומר אליצור בן שדיור ושלומיאל בן צורי שדאי, כשבתוך המשפחה מבינים שהשמות האלה הם במשמעות הדתית של משפחת אברהם. ככה אני מסביר את התופעה, זה לא יכול להיות השמטה של יצחק ויעקב, כי בני יעקב מוכיחים בצעקה גדולה, שגם כשהן קוראות בשם השם או בשם אלוהים, הן לא מכניסות את זה לתוך השם, והמנהג הזה עוד המשיך אצל אנשים כמו בועז, שנזרים משם תיאופורי. נותנים שם נקי. המנהג הזה חזר והופיע בתוך המפעל הציוני, מסיבות של הפניית גב למסורת הדתית הגלותית. אנחנו שייכים לתנך ולארץ התנך, אנחנו נקרא לילדים צור ועוז ושחר ונכון?
נכון? שמות כאלה, ולא נכניס את הכינויים הדתיים. הסיבה שעומדת ברקע היא אחרת. אצל האבות זה התרחקות מהאלילות, בתוך התרבות הציונית זה ניסיון לברוח מהגלות. אבל היה ניסיון מודע כזה, כולל שמות כמו עברי, ואפילו נמרוד וכאלה שבאו למרוד ובדתיות הגלותית. ועד היום חלק מהציבור הישראלי רואה את אנשי התורה ואומר זאת דתיות גלותית. הם לא רוצים להילחם. הם לא רוצים לקחת חלק בלחימה. הם רוצים לשמור על דתיות גלותית, נכון? זה חלק מהבעיות שאנחנו שומעים את הוויכוחים ואת המהומות, ובאמת חלק מאנשי התורה אומרים, אנחנו שומרים על דתיות שהייתה לנו בכל הגלויות, כי המשיח עוד לא הגיע. כן, אם מקשיבים באמת, שומעים את הדברים האלה, אני, ברוך השם, נולדתי בארץ, ואני יואל בן יחיאל, ואין לי בעיות כאלה. אחרי שהבנו את הפער בין ישמעאל לבין יצחק, בשם, שזה מוסיף על כל הקטע שקראנו, ותרא שרה את בן הגר המצרית, ואל תגידו איך קוראים לו, ולא נגיד איך קוראים לו, אשר ילדה לאברהם, כולנו יודעים איך קוראים לו, מצחק, שזה מול יצחק, נכון? זה ניגוד מסוים ליצחק. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. וירע הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ויצחק יקרא לך זרע. וגם את בן האמה לגוי ישימנו, כי זרעך הוא. ההנחה של רוב רובם של קוראי התורה, הייתי אומר בסביבות 100%, 99%, שבן האמה זה ישמעאל. ומה זה מצחק? עשה שטויות. אז באמת, בגלל שהוא עשה שטויות, מגיע לו גרש? לא, הוא אמר, אני יותר גדול ממך, אני אהיה היורש, אני אקבע מה קורה כאן, ושרה הבינה, ואלוהים יצדיק אותה. שימו לב, כשעדיין קראו לה שרי, והיא הציעה את הגר לאברהם כדי שיהיה זרע, ונולד ישמעאל, עוד לא נולד ישמעאל, והגר כבר הרימה ראש ברגע שנכנסה להיריון, כי הנה גבירתה לא מצליחה להיכנס להיריון כל השנים האלה, והיא כן, אז ותקל גבירתה בעיניה, ותענה שרי, ותברח מפניה. יש הקבלה מסוימת בין הבריחה שם והבריחה פה. יש הבדלים, אבל יש סיפור דומה קצת. בהרבה מובנים סיפור דומה. האם ישמעאל ובן האמה זה רק כינויים שונים לאותו אחד? בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם זה ישמעאל. אבל בן האמה, בן האמה, בן האמה, בן האמה, בן האמה, בן האמה. לא כתוב כאן ישמעאל. לא רק שלא כתוב, אלא יהיה כתוב, כי שמע וישמע אלוהים את כל הנער. זאת אומרת, יש מדרש על השם ישמעאל להצלת הנער. אבל בין כמה הוא הנער הזה? כתוב בהמשך, וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וחמת מים ויתן אל הגר שם על שכמה ואת הילד
וישלחיה. עכשיו נתחיל לדון עם הילד על, על הכתף שלה או ביד שלה. הילד. ויכלו המים מנחמת ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. נו, בן כמה הוא? בן כמה היה ישמעאל? הוא היה בן 13 במילה, הוא היה בן 14 כשנולד יצחק, עברו שנתיים, הוא בן 16 לפחות, נכון? אפשר להגיד עליו, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים? הרב יעקב מדן חושב שהוא היה מעולף על ככה על הכתף שלה, ותשלח זה שהתכופפה והוא נפל תחת שיח. אני לא קונה את זה, לא יכול. זה לא ישמעאל, זה בן שלו. התורה רק קיצרה, מה זה מצחק? ואבימלך ראה את יצחק מצחק את רבקה אשתו, נו מה, מה זה מצחק? מצחק זה, זה שהוא שכב עם מישהי. ותרס הרי את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. עם אחת השפחות ומוליד ממנה עוד זעתות. בן העמה. תחפשו בכל הרשת אם יש עוד מישהו חוץ ממני שמפרש ככה. בן העמה זה לא ישמעאל, זה בן שלי ישמעאל. הוא בן 16-17, הוא כבר הלך לדרכו, הוא הגיע. שכב עם אחת השפחות, הוליד ממנה עוד צוציק. ועכשיו יצחק ובן העמה מצחקים ביחד. שני תינוקות. ושרה אמרה לאברהם, על ישמעאל אני אחראית, אני הצעתי. אבל גם את זה, אתה איש שאוהב את כולם, את איש חסד מופלא, את כולם אתה אוהב. אין לך שום בעיה להפוך גם את בן העמה לבן שלך. בן יורש יחד עם יצחק, אין בעיה. לא כי זה ישמעאל והוא מתגאה על יצחק. ההפרש של הגילים הוא הפרש, מה? זה רחוק מהדעת. ישמעאל בן ה-16-17 כבר הלך לשיירות שלו, הוא כבר איננו שם, בכלל לא נמצא. הגר, כן, הגר המצרית, גידלה את הבן של ישמעאל כבן שלה, ואברהם חיבק אותו כמו בן שלו. ועל זה שרה יצאה מגדרה. על ותענה שרה את הגר, כתב רמב"ן, שחטאה אימנו שרה בעינוי הזה. ואנחנו משלמים את המחיר בעינוי שבני הגר מענים אותנו בכל מיני עינויים. זה רמב"ן. אבל פה אלוהים הצדיק את שרה. אני אמרתי סניגוריה על שרה גם שם. שבתענה השרה זה לא ייסורים וזה לא מלכות וזה לא מכות, אלא זה תווית שהחזירה אותה לעבדות, כמו שכתוב בדיני חמורבי. כן, בדינים שנהגו אז. זה ותענה השרה. לעבדות תסימנה ובין שפחותיה תחשב, כך כתוב שם בחוקים האלה, אמרתי את זה כסניגוריה על שרה אל מול טענת הרמב"ן, שמה. פה אלוהים הצדיק את שרה. למה הוא יצדיק אותה כשגרש אמר, אם זה ישמעאל, למה הוא יצדיק אותה? כי ישמעאל התגאה ואמר, אני יותר גדול ממך ואני ארש יחד איתך ואני אראה לך ואני אוביל אותך. בסדר. ותשלח את הילד תחת אחד השיחים כי הוא מעולף. בן העמה הוא בן של ישמעאל ולא ישמעאל. ומצחק, מקפל סיפור שלם של הולדת עוד
צוציק חמוד, בן של ישמעאל שהגר מגדלת. זאת שילדה אותו, השפחה היא לא מעניין אותה כלום. היא נכנסה להיריון, היא לא רצתה, זה לא מעניין אותה כלום. הגר מגדלת ילד, תינוק. והוא באמת תינוק ברמה הזאת של ואת הילד וישלחיה. כן? לחם וחמת מים ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד וישלחיה. ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, הוא תינוק. ולכן הוא נקרא בן העמה ולא ישמעאל. אבל שם אביו מרחף מעל, ולכן וישמע אלוהים את כל הנער. כן, יש רבים אומרים, וישמע אלוהים את כל הנער, זה הוכחה שזה ישמעאל. על הבן שלו זה אותו דבר. אז אם הוא אחד מבני ישמעאל, שיהיה לגוי, אני לא יודע אם הוא נוויות או קדר או... או אחד האחרים. אבל הוא בן העמה, הוא בן העמה, לא במקרה הכתוב אומר את זה בצורה כזאת. ואברהם הוא כאיש חסד, וירע הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. כי בנו ישמעאל הוליד ילד, נו מה? הוא נכד שלי. ואלוהים אמר לאברהם, שרה צודקת. כי לא יירש בנעמה הזאת עם בני יצחק, היא צודקת. ועל בנעמה, אל תדאג, כמו שנאמר, ולישמעאל שמעתיך, וגם את בנעמה לגוי אשימנו, כי זרעך הוא. כן. אבל שרה אומרת, גירש העמה הזאת ואת בנעמה. נכון, האמה הזאת ואת בנה. האמה הזאת ואת בנה. אז... אברהם לא רצתה לגרש את הגר, כאילו היא הלכה מאליה או משהו? לא, אני חושב שהאימא הטבעית כבר לא נמצאת בסיפור בכלל. כי בעיני היא שרה, כיוון שהגר מגדלת אותו, אז היא האימא שלו. והיא קוראת לה אמה, כי מבחינתה היא אמה, והיא הקפידה על זה, שהיא לא גבירה. אז זה השפה של שרה. על כל פנים, אני טוען שבן האמה הוא בן של ישמעאל, ושמצחק זה סיפור שלם. ובצד אני חושב כדרכי גם על מבקרי המקרא, מה אני יכול לעשות? אנחנו כבר נמצאים שם תחת זה, כבר מלמדים בכל האקדמיה את הסיפור הזה. מה אומרים החוקרים? יש שתי גרסאות, שני סיפורים. אחד בשם השם, אחד בשם אלוהים. הסיפור בשם השם הוא על ותענה שרי ותברח מפניה, כן, ומלאך השם מצא אותה על עין המים במדבר, לפני הלידה. והסיפור בשם אלוהים הוא על בן העמה. ואלה שני סיפורים. פשוט כי יש שני מקורות. אז הסיפור קיבל שתי צורות שונות. זאת אומרת, הגיעו סיפורים משני המקורות, הגיע סיפור דומה. של מתייחס לאגר ולישמעאל, ואחד בשם השם ואחד בשם אלוהים, והתורה סידרה את זה על רצף ביחד. כן, זאת אחת הדוגמאות היפות במובן של מחקר המקרא להראות את הדואליות הזאת. המקום שמלמדים את שיטת הבחינות ואת הרב מרדכי ברויר מול הביקורת, פרשת הבריאה, כבר אמרתי בתחילת השנה, שהמקום היותר מדויק זה פרשת המבול, כי פרשת המבול כפולה.
כי בשם אלוהים יש שניים שניים מכל הבשר, ובשם המפורש יש מהבהמה הטהורה שבעה שבעה. בשם אלוהים אין בהמה טהורה, מה זה? אין שום הבדל בין טהורה ללא טהורה. כולם נבראו על ידי אלוהים. אלוהים אחד ברא את כולם. בשם ההוויה, בשם המפורש, יש טהורה ולא טהורה. כי כמו שציין הרמב"ן, כתב במפורש, אין בתורה קורבנות בשם אלוהים, אלא רק בשם המפורש, בשם ההוויה. שם ההוויה הוא שם פרטי, הוא מבטא את הקשר האינטימי, שם יש קורבנות, עבודת השם. אי אפשר להקריב קורבנות בשם אלוהים. אז שם בפרשת המבול, הייתי צעיר מכם, הייתי בן 16, כשגיליתי את הביקורת ואיך היא מחלקת את הפרקים, וניבלתי מאוד, והתחלתי לקרוא ועוד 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 לחפש, עד שמצאתי פסוק אחד, כן? ויסגור השם בעדו. ויסגור השם, כל הפסוק הוא בשם אלוהים, כאשר ציווה אותו אלוהים, ויסגור השם בעדו. וראיתי שהם חותכים את הפסוק הזה ומשאירים אותו מסומן כאיזה שגגת עורך או משהו כזה, ואמרתי, וואלה, וואלה רמאים, עובדים עליי. אני זוכר את זה כמו היום. ויסגור השם בעדו, כי בשם אלוהים לא צריך לספר איך סוגרים תיבה. מחזיקים, שמים שני עמודים מתחת למכסה, מוציאים אותם, הוא נסגר את זה, הוא גמרנו. ויסגור השם בעדו, נוח לא העיז לסגור את התיבה. זה בשם השם, ביחס האישי המיוחד. למה הבריחה של הגר ביותה בהיריון היא בשם השם, ואילו היציאה של הגר עם בן העמה היא בשם אלוהים? מפני שהגר בהריונה עדיין חלק של משפחת אברהם, עם הקשר האינטימי המיוחד עם שם השם. ולכן מלאך השם יפגוש אותה, ויציל אותה על עין המים במדבר, אבל יאמר לה לחזור. פה היא יוצאת והיא לא תחזור. ועד היום בני ישמעאל והגר, כל אלה שרואים את עצמם כממשיכי ישמעאל והגר, עם המסורת המוסלמית שהם סוף סוף אחרי הרבה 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 דורות קיבלו באיזשהו אופן את אמונת הייחוד. אבל בשם אללה, לא בשם המפורש, אין להם שם המפורש. ברגע שהיא יוצאת מבית אברהם, זה רק בשם אלוהים. וזה נרמז כבר בברית המילה, כשיצחק הוא יצחק, אבל ישמעאל הוא ישמעאל, ולישמעאל שמעתיך, אבל את בריתי אקים את יצחק. זה נרמז כבר שם, ההבדל הזה. ויאמר אלוהים אל אברהם, אל יירא בעיניך לנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ויצחק יקרא לך זרה, ביצחק, לא יצחק אל, יצחק. ויצחק המיוחד, ובן העמה, וגם את בן העמה לגוי ישימנו כי זרחה הוא. וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד, וישלחיה. ותלך ותיתה במדבר באר שבע. ההקבלה בין הסיפורים וגם ההיגיון של הדרך אומרים שהיא הלכה על דרך שור. הדרך הולכת מבאר שבע דרומה, ואז פונה מערבה, אל, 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 בסוף, אל מדבר שור ושור מצרים, החומה שהגנה על מצרים, כי שור זה חומה. הדרך שור זה הדרך שמוליכה אל שור, והיא הולכת מבאר שבע דרומה, ואז דרום מערבה, ואז מערבה, התחנה הראשונה
התחנה הראשונה, סוגריים גם הרכבת הטורקית, מקור המים הראשון אחרי באר שבע על הדרך הוא רביבים. מאגר המים של רביבים. ושם באר לחי רואי שמלאך השם התגלה אליה בפעם הראשונה. אבל עכשיו היא לא מוצאת את המעיין. היא יודעת, היא הולכת על הדרך, היא מחפשת אותו. אבל תלך ותתה, כי היא סוחבת את את התינוק, והיא קשה לה, ובאמת היא לא מוצאת. ויכלו המים מן החמנת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, ותלך ותשב לה מנגד, הרחק כמתחווה קשת, כי אמרה על הראה במות הילד. ותשב מנגד, ותישא את קולה ותבק, וישמע אלוהים את קול הנער, הוא בכה גם כן. ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה מלאך הגר, אל תראי כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם, קום ישאי את הנער והחזיקי את ידך בו, כי לגוי גדול אשימנו, ויפקח אלוהים את עיניה ותראה באר מים. היא הייתה ליד המים, רק לא ראתה את הבאר, כי היא הייתה באפופה וחלושה ולא זיהתה כלום. ותרא באר מים ותלך ותמלא את החמת מים ותשקה את הנער. אז זה אותו מקום, אבל התיאור הוא קצת אחר. במקום שני מקורות זה שני שלבים. נכון? שני שלבים בחיי משפחת אברהם. השלב הראשון הוא בשם השם, כי היא עדיין חלק של המשפחה. השלב האחרון היא יוצאת. היא כבר לא, היא הולכת לבנות את חייה לחוד עם התינוק הזה. וזה לכן זה בשם אלוהים. במקום לדבר על שני מקורות, היי, דברו על שני שלבים. ואני מוסיף ואומר, אחד זה ישמעאל ואחד זה בן העמה, זה לא כינויים שונים לאותו אחד. שני שלבים במשפחה הזאת. ויהי אלוהים את הנער ויגדל וישב במדבר ויהי רובה קשת. רובה. מאיפה באה המילה רובה בעברית החדשה? כתרגום של קשת. אבל רובה בתורה זה בחור צעיר, כמו ריבה, ריבה ורובה. זה נער צעיר, נער צעיר ובעל כוחות וכולי, תסתכלו על הנערים. זה רובה צעיר, בחור צעיר ועושה רושם והוא קשת. בעברית החדשה לקחו את קשת והסבירו שרובה זה משהו שיורה כמו קשת. אבל זאת המצאה של אליעזר בן יהודה ו... אולי מחבריו. ויהי אלוהים את הנער ויגדל וישב במדבר ויהי רובה קשת. וישב במדבר פרן. ותיקח לו עמו אישה מארץ מצרים. מה שאנחנו קוראים מדבר סיני נקרא בתנך מדבר פרן. סיני הוא מדבר מצומצם. יש מדבר שור ויש מדבר תנך. סיני ויש מדבר סין ויש מדבר צין, אלה מדברות מוגדרים. את פרן אני מוצא בשורה ארוכה של מקומות שונים לגמרי, והמסקנה שלי היא שפרן הוא השם הכולל. כן, אצלנו סיני הוא לא מצומצם אלא הוא כולל. במקרא הוא מצומצם. עכשיו, יכול להיות שפרן הוא גם מצומצם וגם כללי, אבל פה הוא כללי. וישב במדבר פרן, בכל המרחב שבין ארץ האבות לבין מצרים, ותיקח לו עמו אישה מארץ מצרים. האם היא ירדה למצרים בשביל זה? לדעתי לא. כי באו שיירות ממצרים, ואיפה שיירות כאלה נעצרו? למשל, על העין בדרך שור, והגר חיפשה שם מי נמצא בשיירות האלה, וכשהיא מצאה מישהי שנראתה לטובה ומתאימה,
היא סדרה מה שהיה צריך לסדר, ולקחה אותה לאישה לבן העמה. אולי קידר, מי יודע. ככה אני מבאר את הפרשה הזאת. כן, שמתם לב לחידושים. אחד, יצחק ולא יצחק אל. לפני זה, הראשון היה שילוב ברית המילה עם הכנסת האורחים בשם ההוויה עם שם אלוהים. שילוב. זה חשוב, כי בתלמידי הרב רויר בשיטת הבחינות לא מקבלים שילובים. אצלי שילוב הוא טבעי. שילוב הבחינות הוא טבעי. כי זה שם כללי וזה שם פרטי, והשילוב הוא טבעי, השם אלוהים זה חיבור טבעי מתבקש כבר בפרשייה השנייה של אחרי הבריאה, פרשת הגן בעדן מקדם. אז שילוב שם המפורש ושם אלוהים, שילוב ברית מילה והכנסת האורחים, עם המשמרויות הכפולות של הצחוק של אברהם והצחוק של שרה, ויצחק בלי תוספת אופורית, בשונה מישמעאל. ואז הצחוק של אברהם והצחוק של שרה, הצחוק של אברהם קשור לברית, הצחוק של שרה קשור ללידה ולהנקה, ואז בן העמה, בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם, מצחק, שעומד בניגוד ליצחק, ופירושו יחסי מין עם אחת השפחות בשטח והולדת בן העמה, לכבודו של בית אברהם התורה רק רומזת, מקצרת, ובן העמה הוא להבנתי בן של ישמעאל ולא ישמעאל, הוא קטנצ'יק, הוא קטן מיצחק, והוא תינוק, וכל התיאור הוא מתאים לתיאור של תינוק, וההצלה שלו היא בזכות ישמעאל, וישמע אלוהים את כל הנער, והאזור הוא אותו אזור של רביבים, באר לחי רואי, על דרך המדבר, דרך שור, אלא שבפרשה היא, כשהגר בהיריון, וזה מלאך השם, והיא עדיין חלק מהמשפחה, והוא אומר לה לחזור, שם זה ברור איפה המעיין. פה היא לא מוצאת את המעיין מרוב הלחץ שבו היא נתונה והקושי הגדול, וזה הכל בשם אלוהים, אבל וישמע אלוהים את כל הנער והציל אותו, והוא יושב במדבר, ושם הוא גדל, והוא נער צעיר קשת, כלומר יודע לראות, ויושב כאחד משבטי הישמעאלים במדבר פרן, ואמו לקחה לו אישה מארץ מצרים, כנראה מאחת השיירות שהגיעה ממצרים, לפי הבנתי. עכשיו אני בא אולי לשיא של כל השיאים, ההקבלות, בין ההצלה של בן העמה, רוב העולם מחושב שזה ישמעאל, כפי שאמרנו, אבל בכל מקרה, וישכם אברהם בבוקר, וישכם אברהם בבוקר, עם פרשת העקדה, וישכם אברהם בבוקר, נכון? אי אפשר לברוח מזה. ויאמר אלוהים אל אברהם, על ירא בעיניך לנער ועל אמתך כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. והאלוהים נישא את אברהם, קח נא את בנך. וישכם אברהם בבוקר כאן וכאן. לא רק זה. וישמע אלוהים את כל הנער ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים. ובמזבח העקדה,
עם יצחק. ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים, ויאמר אברהם, אברהם, ויאמר הנני, ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. הקבלות צועקות, הצלת זרע אברהם בשני המובנים. בשם אלוהים, הצלת זרעו של אברהם, שלא משרה. בין שזה ישמעאל ובין שזה בנו. ואילו בשם המפורש, הצלת יצחק. אבל יש וישכם אברהם בבוקר פה ופה, ויש ויקרא מלאך מן השמיים פה ופה. ואם תחפשו, אפשר לגלות עוד תופעות, נכון? ויפקח אלוהים את עיניה ותרא באר מים. וישא אברהם את עיניו וירא והנה איל. נכון? ההצלה גם היא דומה. ההקבלות לפרשת העקדה צועקות. הצלת זרע אברהם. הצלת בן העמה, ישמעאל או בנו, לא משנה, בשם אלוהים, והצלת יצחק בשם המפורש. ההצלה הראשונה במדבר, עם פקיחה וגילוי המים, וההצלה בשם השם, עם העיל בתור קורבן. כי אין קורבן בשם אלוהים. ושם השם שמור ליצחק, שלא נקרא יצחק אלו בכוונה. אז יש קשר בין שתי הפרשות, ואי אפשר להכחיש את זה. ויהי אחר הדברים האלה, כך מתחילה פרשת העקדה. עכשיו אנחנו נדבר בהמשך על פרשת העקדה. הרשב"ם שהתעקש להסביר ויהי אחר הדברים האלה, בצדק, קשר את זה לפרשת אבימלך. ויש קשר לפרשת אבימלך. שהרי נאמר בפרשת אצל אבימלך, אלוהים אמר לו, ויחסוך גם אנוכי אותך מחטא לי. ואצל אברהם נאמר, ולא חסכת את בנך את יחידך. אי אפשר להכחיש את הקשר בין פרשת העקדה לפרשת יצחק, לפרשת אבימלך, כמו שרצה רשב"ם. אבל גם אי אפשר להכחיש את הקשר בין פרשת העקדה לבין הצלת זרע אברהם בשם אלוהים, בוישמע אלוהים את כל הנער. וישכם אברהם בבוקר, צועק פה ופה. שם הוא מאמיס את הכל על הגר, ושם הוא לוקח את בעצמו. כן, תראו, תתחילו לראות את כל ההבדלים, זה עוצר נשימה פשוט. ואנחנו קוראים כל שנה, והשם פקד את שרה, וקוראים את שילוח בן העמה, ואת וישכם אברהם בבוקר, ואת מלאך מן השמיים, ואת פקיחת העיניים והכל, ולמחרת קוראים את כל המקבילות האלה. ומה? שמים לב? אי אפשר. חייבים לשים לב. אי אפשר לא לקרוא מה כתוב. אז כמו שאני רגיל לומר, צריך לדייק בקריאת הכתוב, ו... ההקבלות הן עצומות, ואנחנו ננסה להסביר אותן. אנחנו ננסה להסביר גם את ההבדלים, לא רק את... כלומר, ההקבלות מובילות אל ההבדלים. שההבדל הראשי הוא שם אלוהים מול שם הוויה. ראינו את השילוב ביניהם, אבל אנחנו גם רואים את ההבחנה ביניהם, כי שילוח הגר עם בן העמה הוא
בשם אלוהים, והצלת יצחק מזבח העקדה היא בשם המפורש.